בארון הבובות הנטושות שלנו, המון בובות ממתינות לשיקום. היום הגיעה התורה של הבובה המסכנה הזאת. יש לנו פאה ששמרנו המון זמן. יופי שנשתמש בה עכשיו. חיכיתי לזה. אנחנו נמחוק את פניה באצטון. אמא שלי תצייר לה פנים חדשות, הרבה יותר חמודות, הרבה יותר נעימות. אני אקלח אותה, גם אחפוף לה את השיער. אחר כך נתפור לה בגדים. נלך על הג'ינס? כן, הג'ינס חמוד. כבר נראית הרבה יותר שמחה, נכון? לגמרי. איזה כיף. ניצור לה ירקות מהחומר אייקליי. ועכשיו נחבר הכל ביחד. תראו איזה יופי. הייתם מאמינים שזאת הבובה הקרחת של פעם? נכון שהיא חמודה? לגמרי, היא הכי חמודה בעולם. ברוכה הבאה לחבורת הדבשושיות. אנחנו מאוד שמחות לפגוש אותך.